בוקר טוב, מסכת יבמות, דף קכ א'. אנחנו עוסקים אולי באחת הסוגיות הכי מרתקות בסוגיית העגונות, וזו הסוגיה של מים שאין להם סוף ומים שיש להם סוף. כן, הגמרא אומרת שכאשר אדם נפל למים שיש להם סוף, אשתו מותרת, שאין להם סוף, אשתו אסורה. מה זה מים שיש להם סוף? הגמרא שואלת, כשאפשר לראות את זה מארבע רוחות, אפשר לראות אם הבן אדם יצא או לא יצא. מים שאין להם סוף זה ים גדול שאי אפשר לראות האם הוא יצא מהצד השני או לא יצא מהצד השני. השאלה הגדולה היא, למה חכמים החמירו כל כך במים שאין להם סוף? לחדד את השאלה, מה זאת אומרת למה הם החמירו במים שאין להם סוף? הרי השאלה היא, הרי אנחנו יודעים שהקלו כל כך, אפילו בעד אחד, אפילו באישה, אז למה בנושא של הפרוצדורה של מי מעיד, הקלו כל כך? ואילו בנושא של מים שאין להם סוף, כלומר בתוכן של העדות הם החמירו כל כך. אז כמובן שהחילוק הוא פשוט, שיש להבדיל בין גוף העדות לפרוצדורה. זאת אומרת, מכיוון שבפרוצדורה אפשר להקל, כי אנחנו נכביד ונחקור ונבדוק ונדעו, וזה לגבי העדים. אבל בכל הנוגע לעדות עצמה, אנחנו רוצים לדעת בוודאות מוחלטת. עכשיו, מה זה רוצים לדעת בוודאות מוחלטת? הוודאות המוחלטת היא, במקרה הזה, ודאות של רוב, אפילו רוב גדול. אבל רוב גדול זה לא עדות שמת. אנחנו רוצים לדעת בוודאות שאכן זה קרה, ואכן הגמרא גם מספרת על כמה מקרים שבהם היו אנשים שניצלו. הגמרא מספרת על תלמיד חכם אחד, כך פעם אחת אמר רבן גמליאל, ראיתי ספינה אחת שנשברה והייתי מצטער על תלמיד חכם שבא, אומנו רבי עקיבא. וכשעליתי ביבשה, בא וישב ודן לפניי בהלכה, ואז הוא סיפר לו איך גלים העבירו אותו מצד לצד. נעניתי לו ראשי, מכאן אמרו חמים, יבואו רשעים על אדם, ינענע לו ראשו. אמרתי באותה שעה, כמה גדולים דברי חכמים שאמרו, מים שיש להם סוף מותרת, מים שאין להם סוף אסורה. זאת אומרת, רואים שכנראה היה עימות גדול לחכמים על הנושא הזה, ואומר רבן גמליאל, הנה תראה כמה גדולים דברי חכמים, כי ראינו שרבי עקיבא ניצול, ומסתום היו עוד כמה ניצולים כאלה. כפי שהזכרתי, גם בתקופת ההשכלה היו כמה וכמה מקרים שבהם רצו להראות כיצד המשכילים, הרפורמים, רצו להראות כמה היהדות מתאכזרת, וכמה סיפורים סופרו על כך כיצד יהודים חזרו משום מקום. צריך לומר ש השאלה הגדולה ברמה המהותית היא למה לא הולכים אחרי הרוב. הרי הרוב המוחלט אומר שוודאי באמת הבעל מת. ואחרת גם אם באמת לא היה כאן רוב, אז אם ניסית למה לא תצא? וודאי באמת יש כאן רוב שאומר שהבן אדם מת. אז זאת שאלה ברמה הלמדנית. יש כאן שאלה גם ברמה ההלכתית המעשית, איך אנחנו מתייחסים לזה היום? מה אומרת שאם אתה לא רואה איפה הוא יצא, יכול להיות שהוא יצא מהצד השני. חתם סופר ואחרים דנו בזה שהיום אין כזה דבר שאדם יצא מהצד השני ואנחנו לא נראה אותו. וכך, על זה הסתמכו בין היתר, כשדנו בצוללת דקר. מכיוון שאם באמת היה הצד שני, אם באמת היה יצא מהצד השני, אז הוא היה רשום באיזה מדינה, והיינו רואים אותו, והיינו שומעים עליו, ובאמת זאת שאלה מרתקת, באיזה מידה אפשר לסמוך על נקרא לזה על המוסר של המדינות, אולי, או על הנורמות הנהוגות במדינות, האם העובדה שהם לא מדווחות על מישהו כזה שיצא, האם זה מצטרף לחזק את הרוב שכנראה הוא לא יצא וכדומה. צריך לומר שהשאלה הזאת שמים שאין להם סוף, גם הייתה שאלה לגבי השואה. במאות מקרים של עגונות התבססו על כך שפלוני יעיד ששלחו את זה לטרבלינקה,
או שלחו את זה, או מישהו מהזונדר קמנדו אמר שהוא ראה אותו נכנס לגזים. הוא לא ראה אותו יוצא משם, אבל הוא גם לא ראה אותו מת שם, הוא לא ראה את הגופה אחר כך. והרבה מאוד שאלות עסקו בשאלה האם לדמות את תאי הגזים, לדמות אותם למים שיש להם סוף או למים שאין להם סוף. נכתבו על השאלות הנוראיות האלה תשובות רבות. שלום, שלום ובוקר טוב.